יום אחרי יום. מה נשמע? איפה? אין ילדים. אפשר ככה, הוא קפץ את השם, אבל הוא לא היה בשם. לא יכול להיות.
אחר הצהריים טובים לכולם. אנחנו פותחים את טקס לזכרו של יחיאל. נמצאים פה משפחה, קרובים, חברים ועובדי אורבוטק, וכולנו, אני אגיד את זה בשם רובנו, נרגשים מאוד מהמפגש הזה ומהטקס הזה. אני רוצה להזמין בבקשה את עמיחי שטיינברג, נשיא אורבוטק, לפתוח. שלום למשפחה, חברים מאורבוטק, חברים לדרך, הרבה מאוד כבוד והערכה ואהבה אנחנו מקיימים את ערב הזיכרון הזה ליחיאל. אני בטוח שבשעתיים הקרובות נגלה, או חלקנו מכיר ויודע וחלקנו יגלה הרבה מאוד דברים על יחיאל, וזה חלק קטן מהנצחה שאנחנו כאן באורבוטק מאוד גאים להיות חלק ממנה. יחיאל הצטרף לאורבוטק בשנת 2000. לפני זה הוא עבד כ-15 שנה בתעשייה הביטחונית, אם אפשר לקרוא לזה כך, ואנשים עוד ידברו על התקופה הזאת, אנשים גם ידברו על התקופה שהוא עבד באורבוטק. אני רוצה להתייחס פחות לעשייה המפוארת של יחיאל, יותר למה שהוא סימל וייצג, ואני מקווה מאוד, אנחנו מבחינתנו נמשיך וננסה לשמור על זה, שזה ימשיך וילווה אותנו הרבה מאוד שנים, מה שהאדם, מתקרב אפילו למוסד, ייצג במהלך התקופה שלו כאן באורבוטק. אני חושב שהשילוב המיוחד הזה של יכולת, של רצון ושל אופי הפכו את יחיאל ואת הסביבה שלו למשהו כל כך מיוחד. מעבר לזה שאם אתם, למי שמכיר את רשימת המוצרים של אורבוטק, למעשה טביעות האצבע של יחיאל נמצאות על כל אחד ואחד מהמוצרים שיצאו מהשערים של המפעל שלנו ביבנה. המוצרים שאנחנו מוכרים היום, הוא היה חלק משמעותי בפיתוח שלהם. עכשיו, חלק משמעותי במקרה של יחיאל בא לידי ביטוי בשני אופנים. אחד, בדברים שהוא באופן אישי ייצר, פיתח, דאג שיקרו, אבל לא פחות מכך,
דברים שבאופן עקיף הוא גרם לסביבה לייצר. אני חושב שפה אולי דווקא באזור הזה, ואני אתייחס למקרה שבאופן אישי יצא לי להיחשף לפן הזה של יחיאל, דווקא באזור הזה של היכולת גם לתרום תרומה אישית ישירה, אבל בעיקר להעשיר את הסביבה, זו מורשת שבאורבוטק אנחנו מנסים ודואגים לפתח, ובמקרה הזה יחיאל עשה עבודת קודש, והוא בהחלט מייצג מה שאנחנו מנסים להנחיל אצלנו ביום יום. האזור השני שבאו לידי ביטוי שלושת האלמנטים שדיברתי עליהם, זה דווקא אזורים שפחות קשורים לאורבוטק. הם יותר קשורים לרצון הבלתי נלאה של יחיאל לתת ולתרום. ופה אני אולי אספר על מקרה, על מפגש אחד מלא הרבה, מעט אך מאוד משאירי רושם, מפגשים שהיו לי עם יחיאל, וזה היה בהקשר של בקשה שלי אליו שיעזור בעבודה עם תלמידים. אנחנו עסוקים מדי פעם בפרויקטים של עבודה עם נוער, עם ילדים, ואני ביקשתי מיחיאל שיעזור בפרויקט מסוים במחלקה לפיזיקה בבית ספר תיכון כאן ביבנה, וחיברנו בינו לבין מנהל היחידה, והוא תאם איתו פגישה, והגיע לפגישה, ויום שישי זה היה, הוא בילה יום שישי שלם בבית הספר, וביום ראשון בבוקר אני מקבל ממנו אימייל, זה האימייל, כל זה אימייל, פגישה עם מנהל מחלקה לפיזיקה, לא מחלקה, איך זה נקרא? מגמת פיזיקה בבית ספר גינזבורג האורן, פגישה כדי לבדוק מה אפשר לעזור ואיך אפשר לקדם את המחלקה לפיזיקה, המגמה לפיזיקה בבית ספר האורן, כל האימייל הזה. אני לא אקרא את הכל, אל תדאגו. ביקרתי ביום שישי, בדיוק לפני 3 שנים, או 4 שנים, בית ספר גינזבורג האורן, נפגשתי עם מר רפי אמסלם התלמידים. התלמידים הציגו בפניי 3 מהפרויקטים שלהם. רובוט הנע במסלול קבוע מראש ויודע לעקוף מכשולים, רובוט בעל זרוע, רובוט יודע לאתר ולזהות קובייה ולהרימה, רובוט יודע לשחק כדורגל. נתן לי פירוט שלם של כל אחד ואחד מהפרויקטים האלה, מה צריך לעשות, איך צריך לעשות, מי לדעתו יכול לעשות את העבודה, כשהמי ברוב המקרים זה היה אני יכול ואני אשמח, אני יכול ואני אשמח. אז קודם כל, לשבת יום שלם, הוא כתב את זה אני מניח די מהר, אבל היכולת הזאת להפוך גם עזרה כל כך ראויה וכל כך מעשירה לפרויקט בצורה הרצינית ביותר, וההתייחסות הזו יחד עם התמסרות מוחלטת, אני חושב שמייצגים מה שכל מי שיושב כאן זוכר וימשיך לזכור שהוא זוכר את יחיאל. תודה שבאתם. אני מתחייב בשם אורבוטק שכל מה שקיבלנו מיחיאל בתקופה הזו אנחנו ננסה, וזה לא רק חומר, אנחנו ננסה לשמר ולחזק, כי הרבה דברים טובים זכינו להם בתקופה שיחיאל היה איתנו. אני רוצה להזמין בבקשה את שחר מגן, ראש תחום אלקטרוניקה.
טוב, אז אני רציתי לדבר על יחיאל שאני הכרתי, ובעצם לספר על כל מיני דברים שראיתי. אני הכרתי את יחיאל בעצם ב-2008, הגעתי לפה, ומתישהו כל אחד מהאלקטרונאים נכנס ליחיאל לחדר, ויושב איתו, מוצא את הפינה לשבת, כי זה מה שנשאר פחות או יותר. כל החדר של יחיאל הוא מלא ניירות, ונשאר איזה מקום קטן לשבת, ואז אתה מכיר אותו. אבל יחיאל הוא טיפוס שקט, וצריך המון זמן בשביל להכיר אותו. ואני חושב שאחד הדברים שהכי מאפיינים אותו, זה שהוא לוקח את הנושא ברצינות, אבל הוא לא לוקח את עצמו ברצינות יותר מדי. ואז אנחנו נכנסים, היה אחד הגולות הכותרת שהיה לו, זה היה ה-EMFSM, המראה שהוא ייצר, ותכנן, והגה ויזם, והיה מאוד קשה. להרים כזה רעיון שעולה הרבה מאוד כסף, זה מאוד קשה. ויחיאל, אחרי שהוא עשה אותו, הוא הציג את הפרויקט, ואז בעצם הוא בחר להשתמש באיזה שקף, שאני אראה אותו, כתוב פה, Freedom is just another word for nothing left to lose. בעצם החופש קורה רק כאשר אין לנו כבר מה להפסיד, וזה בעצם, ככה הוא מתאר, איך הוא הגיע לפרויקט הזה, בעצם לא היה לו יותר מה להפסיד, לא היה לנו מה להפסיד, אז נתנו לנו לעשות את הדבר הזה. זה אחת הדרכים שלו, בעצם ככה הוא רואה את העולם מהעיניים שלו, וזה היה מאוד יפה. אחרי זה, המערכת הזאת, תכף נראה מה זה, אבל הוא התחיל בזה שהוא אומר, וככה הוא כתב, הוא השתמש במשפט של איינשטיין, כל דבר צריך להיות הכי פשוט שאפשר, אבל לא יותר פשוט מזה. כן? זה המשפט שהוא אמר, ואז הוא הציג את הדבר הזה בעצם, שאני לא יודע מי מכיר את זה, אבל זה אחת המערכות הכי מולטי סיסטמיות שיש פה. יש פה מיליון בעיות בדבר הזה, וכל אחת מהם הוא עונה בצורה מאוד מורכבת, ובסוף מראה איזה תכנון כזה. הוא אומר, זה הפטנט שלי, כאילו, זה מאוד פשוט. וכשהוא סיים את הפרויקט, אני חושב שזה עוד דבר. איך יחיאל מודה לאנשים? אז אתה יודע, אנשים אומרים, כל הכבוד, תודה לאלה שעזרו לי. ככה יחיאל בחר להודות לאנשים שהשתתפו בפרויקט. אז אני לא יודע אם אתם רואים, יש פה תודה בכמה שפות? 1, 2, 3, 10, 7 שפות בערך. כל האנשים נמצאים פה דרך אגב. יש פה מיחיאל ועד, בעצם כל האנשים שהיו מעורבים בפרויקט, ובסוף הוא עוד חושב להגיד ועוד. זה שם 3 נקודות, אחרי כל השמות האלה. פה גם בעצם ראינו יושב פה ארקדי, שהיה בעצם כמו בן של יחיאל, וחשוב לציין אותו, הוא מאוד אהב אותו. יחיאל הייתה לו יכולת ללמד אנשים, ובעצם הוא לקח את ארקדי, ואמר, זה יהיה הבן אדם, אני מכשיר אותו, והלכה למעשה כמה שנים? 10 שנים, פשוט לקח אותו, וכל דבר דאג לו גם בימים הקשים, גם בימים הטובים. יכניס בו את החומר, ובהחלט עשה את זה, דרך אגב. יש לנו פה אנשים שיוכלו להמשיך. עכשיו, אני רוצה להגיד שיחיאל המציא אמנם את ה-EMFSM, אבל לא מעט, הוא חשב גם על לא מעט המצאות. דוגמה, הוא קיבל מהרכב פה איזה מייל, שכולנו מקבלים ב-11 לנובמבר, משהו כזה, שאם מדליקים אורות, זה לא פוגע בנצילות הדלק של הרכב. אז הוא אמר, יש 2 אפשרויות. או שהפעלת מנורות לא עולה כסף, לא צורכת הספק, ואז נשים מנורות בכל המקומות שלנו, ואת המנורות האלה שיש ברכב, ואז לא יהיה חשמל. או שהוא העלה אלטרנטיבה נוספת, שזה פשוט מעלה את הנצילות של המנוע, שככל ששמים, ואז הוא אמר, בוא נשים יותר מנורות, הנצילות של המנוע תעלה, יכול להיות שנגיע ליותר מ-100%. היה לו עוד איזה רעיון פה, אני יודע, משהו עם הסופרמרקט, הוא כתב לה,